אקונה מטאטה. זה אומר אל תדאג. אקונה מטאטה. איזה משפט מדהים. אקונה מטאטה. לא טירוף חושים. שלא תדאג עוד עד לסוף הימים. תסגל לך תורת חיים. אקונה מטאטה. אקונה מטאטה? כן, זה המוטו שלנו. מה זה מוטו? לא כלום, שלא ימות מהמוטו. שמע ילד, שתי המילים האלה יפתרו את כל בעיותיך. נכון מאוד, קח את פומבה למשל. כן, כשפומבה יצא עיר. חזיר יבלות צעיר. יפה מאוד. תודה. הריח שהפיץ היה איום ונורא, כל חיות הסוואנה הסתלקו מנהרה. נשמתי רגישה, אך אורי גס ואב. זה מכאיב שקרוביי לי מפנים את הגב. איש כה השם! תחליף את השם! השם לא השם! ותמיד כה סבלתי! אבל גם בכל פעם פומבה, לא לפני הילד. סליחה. אקונה מטאטה, זה משפט כה מדהים.